זה בראש שלך. הצגה חדשה של תיאטרון השעה מספרת את סיפורו של ילד שהראש והלב שלו מתווכחים. שלום לדביר מזיה שמשחק בהצגה. שלום. הלב והראש של כולנו קצת מתווכחים כל הזמן, נכון? נכון, נכון. אז איך זה לשחק בהצגה כזאת? ספר לי קצת על התפקיד שלך ועל ההצגה. אני משחק את אופיר, שהוא בעצם ילד שהרבה פעמים מגמגם, בגלל שהמחשבות והרגשות שלו מתבלבלים לו בתוך הראש, והוא לא מצליח לסדר את המחשבות שלו ולהגיד את מה שהוא רוצה. ואני חייב להודות שאחרי שהתחלנו לעבוד על ההצגה, כמו שאמרת, יש את זה גם כשאתה גדול. כל כך הרבה פעמים אתה בסיטואציה ואתה מרגיש משהו וחושב משהו ולא יודע למה מהם לתת מקום. זאת הצגת ילדים מהממת בעיניי, שמביאה איזה סיפור על חרדה אפילו של ילד, על איך להסתדר בחברה ואיך להגיד את הדברים שאתה מרגיש. איזה יופי. אתה משחק מגיל מאוד צעיר, נכון? נכון. ספר לי על הדרך שלך. אז התחלתי בערך בגיל 12, התמזל מזלי מאיזה חוק תיאטרון, והגעתי לבית לסין ושיחקתי בעבודים ביונקרס עם שחקנים כמו זרר חריפאי, זיכרונה לברכה, ושחקנים גדולים. והדברים התגלגלו משם, ואחרי הצבא החלטתי שבכל זאת אני אלך ללמוד משחק בדרך המקובלת, ולמדתי ביורם לוינשטיין. ומאז... אתה גם שר, נכון? גם נכון, בהצגה גם הזאת בהצגה אתה שר, גם משחק, גם שר, נכון. רב כישרונות. משתדל, לפעמים okay. קצת שר, לפעמים קצת רוקד. אני מאוד מאוד אוהב את זה. אני מאוד מתחבר לדוב רייזר שאמר לך קודם, שזה סוג של זכות לעבוד במשהו שאתה אוהב, כי אני קם כל בוקר לעשות את מה שאני רוצה, נכון. וזה מתנה. וזה ממש מתנה. מה החלום? החלום... להגיד גם עוד 10 ו-20 שנה שאני עושה את מה שאני אוהב, להצליח ליהנות מזה, וגם להצליח להתקדם ולעשות עוד ועוד תפקידים. אתה יודע, אני ממש מתחברת לזה, גם בלעשות את מה שאתה אוהב, אבל גם שלפעמים יש איזה מין מאבק כזה בין הלב והראש, אני פוגשת גם במקצוע שלי כעיתונאית, יש לך, או אולי לך כאופיר, איזשהו טיפ לתת לנו המבוגרים שאולי שכחנו מה שילדים עדיין זוכרים? כן, אני חושב שזה דבר גדול לבוא ולהגיד לנסות לאזן בין, הרגל, כן. בין הרגש והשכל, ולפעמים גם זה לא בדיוק מאוזן, לפעמים צריך לתת יותר מקום למה שאתה מרגיש, גם אם זה לא הדבר הנכון. אני עובד על זה גם עם עצמי, לפעמים להיות פחות שכלתני, ללכת עם הלב. איי, איזה יופי. טוב, אז אני, גם על זה אני חותמת. אז איפה אנחנו יכולים למצוא אותך? איך עוקבים אחריך? ההצגה של תיאטרון השעה הישראלי זה בראש שלך. הופענו עכשיו בפסטיבל חיפה, היא תמשיך מהקיץ והיא תהיה שנה הבאה בכל הבמות בסל תרבות. אנחנו חוזרים גם עם ההצגה של רייכל, חלומות של אחרים, החזמר שמבוסס על השירים של נן רייכל. אני מקווה שניפגש מדהים. בכל הארץ. בהחלט ניפגש, ותודה רבה שבאת אלינו, אתה מקסים. אני רוצה עוד להמשיך לדבר איתך, רק ניפרד מהצופים שלנו. עד כאן סוגרים חשבון להיום. תודה לכל האורחים שהיו כאן, ולכן שצפיתם. אפשר לצפות בנו גם ב-VOD של אות, וביום ראשון יהיו כאן סטלה קורין ליבר ודניאל בן סימון, באותו מקום ובאותה שעה. שלום שלום, להתראות, ניפגש בשלישי הבא. מקסים, ממש, איזה יופי. כאילו, הלכת לכיוון הזה של הצגות ילדים, או שזה כאילו... רצית אותו? מאוד מאוד שמחתי להגיע.